להצטרף, אחי. הוא לא יתפקח איתכם על כל דבר? בכלל לא. לא פה, בואי. הוא ישן. בוא שנייה, מנחם. ישן, זה בושה. בוא רגע, בוא. שתי להכיר אותך לחברים שלי. בוא שנייה, מנחם. התחלת להגיד לי משהו על עיניו מקודם. באמת, יש משהו ממש מקסים, קסום, בכנות מעוררת הערכה הזו. מה? בכנות מעוררת הערכה הזו ככה בלי שום גבולות. את ילדה שעוד לא התבגרה. את פשוט לא התבגרת. את לא שולטת בכעסים שלך. באמת, אני כל כך מעריך את הדרך שלך וכל הנחישות הזו למען בעלי החיים, זה פשוט יפה. באמת, את מקיימת את חזון אחרית הימים שכתוב בתנ"ך. בריונות וזה. אני רוצה להראות את הטמטום של התנועה הטבעונית, ואת עושה נזק לבעלי החיים. שאנחנו צריכים להיעלם בזה הרגע. כאילו, יש מצב שעשינו פדיחה ממש רצינית. הוא ישן, תראי. מה אכפת לי? שום דבר לא כלום. מישהו נראה לי נופר שם. אתה חושב שאם שאדום פה זה אמיתי? עזוב, סתם עובדים עלינו, הם לא רוצים שניכנס. כוס יין לא גומרת אותי. אני הייתי ממש שמחה. וואו, אוי ואבוי. הבן אדם סובל מפיצול אישיות ואני אשמה? פיצול אישיות על מלא. מותק, בכיבוי אורות צריך לשתוק. לא נכון. בטח שכן. יש ימים שגם את רוצה שיש... מה את עושה? אני בחיים לא אעיר לאף אחד לפני